פורים זה לא החג שלי. אני מהאימהות האלה שאף פעם אין להם זמן ותמיד מגיעות בדקה ה-90 לקנות את מה שנשאר מהתחפושות האחרונות בחנות. שזה נגע רק אליי, לא היה אכפת לי להישאר עם השאריות, אבל בילד הקטן והמתוק שלי בא לי כן קצת להשקיע יותר וליצור לו משהו בעצמי. כי בסופו של דבר פורים הוא חג של יצירתיות. וכמו בכל עולם האנדי וומן, ברגע שיש לך את הכלים הנכונים את יכולה ליצור כל דבר. אז בעולם התחפושות והיצירה את פשוט צריכה את הדבקים הנכונים. התחפושת הזאת לקחה לי פחות משעה חברות, והשתמשתי פה בשני דבקים שעשו את כל העבודה. דבק בדים מקצועי ודבק קליר גריפ של חברת גורילה. יש להם יכולות מטורפות. הדבק בדים מתאים לשימוש גם במכונת הכביסה וגם במייבש לאורך שנים. משמע שאפשר לעשות איתו ממש תיקונים בבגדים במקום חוט ומחת, ברמה שאפשר לעשות איתו מכפלת. הדבק קליר גריפ מתאים למגוון שימושים בבית והוא מתייבש שקוף קריסטל שזה יתרון אדיר. הוא מתאים גם לתיקון נעליים והוא 100% עמיד במים. ולתחפושת של אורצ'וק כל מה שהייתי צריכה זה בגדים מהארון, כמה שאריות בדים וכפתורים ואת הדבקים שסגרו לי פינה. ההשראה שלי הייתה דחליל, אבל נראה לי שיצא לי חקלאי מושבניק משופצר. מבחינתי, העיקר של הילד שלי יש תחפושת שאימא שלו יצרה בעצמה והשקיעה עליו מזמנה. גם אם זה לקח לה רק שעה. אז מה את אומרת? איך יצא?